שלום דני, אני לא יכולה אחרי לומר, אוי נו באמת תמי, טוב זו דני וזו תמי, מוקי עברה אותי עכשיו, אילנה וטלמה פה מאחור, אילנה וטלמה כאן מאחורנית, אלה הקבוצה המיוחסת של ה... יחד עם הפועל תל אביב של ה... של הקבוצה שלנו, אני יודעת כבר ביררתי את הנקודה הזו, תצליחו, כן ומה רציתי להגיד? יש לכם משהו מיוחד להגיד? טוב, אני רואה שאני מעכבת כאן את התנועה. לא, לא מעכבת, מדלגים מעליי. מדלגים מעליי. מה, אתם כדורסל, כדורגל? כדורסל, את לא רואה את הגובה שלהם? החלק היו גבוהים, החלק לא נורא. החלק הלא גבוה זה החלק של הניהול. הפיבוטים. לא, הפיבוטים חייבים להיות גבוהים, בטח. אומרת לך שחקנית כדורסל בדימוס. אני יכולה להגיד שהייתי לא, אבל אתם באמת הייתם, גם את וגם... עדה, לא, אני הייתי... עדה הייתה השחקנית, אני הייתי שחקנית דה לשמאטה. כל הזמן אמרתי סליחה, סליחה, כשעשיתי פאולים. אז ניפו אותי, אלק. טוב, זהו, אז להתראות. זה ייכנס ליוטיוב. אז תפסיקי לעשות פרצוף של זקנה. תצחקי. טוב, שלום לטלמה ושלום לאילנה. זה כמובן עולה ליוטיוב. עם המסכה או בלי המסכה? לא חשוב, מה שתרצי. שלום מוקי ומוישלה. תהנו, תהנו, להתראות. לבוא לבקר. כן.